שלום, ראש המטל פולנדס, כל הנציגים מגופי האכיפה בארץ ובעולם, מכובדיי כולם, ברשותכם אגיד כמה מילים באנגלית ואחרי זה נחזור לדבר בעברית. Good afternoon. It is a pleasure to welcome you to the annual conference dedicated to crypto and terror financing. I'm certain that this event will serve as a platform for dialogue, learning, and sharing experience. I'm glad to see our friends and colleagues from the intelligence and law enforcement agencies of the United States, United Kingdom, Germany, Spain, and the Netherlands. Our cooperation is vital, working together to stop terror financing and cutting the lifelines of terrorist organizations and international. This work is critical to national and international security. Thank you for joining us, and I wish you all a successful conference and pleasant visit to Israel. Now, with your permission, I'll say some words in Hebrew. מדינת ישראל מתמודדת מאז הקמתה עם איומים ביטחוניים מורכבים, ועם השנים והתמורות הטכנולוגיות, האיומים האלה משתנים ומשתכללים. לצד הלחימה הקבועה והבלתי מתפשרת בטרור, במחבלים ובשולחים שלהם, נוספה זירת לחימה חדשה, מאבק במשאבים שמאחורי הטרור, או במילים פשוטות, לחימה בכספי הטרור. מי שמממן טרור או מקיים קשר פיננסי עם פעילי טרור, חייב לדעת שהוא מטרה בדיוק כמו מי שמכווין טרור מהסוג המקובל שאנחנו רגילים אליו היום. זו אינה משימה פשוטה, והיא הופכת להיות מורכבת יותר כאשר מאמצי הטרור ומימון הטרור ממומנים באמצעות מטבעות דיגיטליים, מטבעות שנשענות, כידוע לכם, על תפיסת החדשנות הפיננסית, על מעט מאוד רגולציה, על מעורבות נמוכה של גופים מוסדיים, בנקים, קרנות וכן הלאה, וכבסיס על האנונימיות של המשתתפים. המאפיינים האלה הפכו את המטבעות הדיגיטליים ואת הארנקים הדיגיטליים לגן עדן עבור כאלה שמחפשים לברוח מאימת החוק, ובמיוחד ארגוני טרור. בחודשים האחרונים פיתחנו במטה הלאומי ללוחמה כלכלית בטרור בראשותו של פולנדס במשרד הביטחון, ובשיתוף פעולה עם גופי המודיעין והאכיפה, יכולות חדשות אשר הביאו הישגים משמעותיים ביותר בחזית הזאת. אני מבקש לחשוף כאן לראשונה כי לפני מספר ימים הסתיים מבצע נרחב ותקדימי לחשיפת ציר למימון טרור תוך שימוש במטבעות דיגיטליים. מדובר באירוע ראשון להבנתי, בוודאי במדינת ישראל, בסדר הגודל הזה, שבו סוכלה תשתית בהובלה של חיזבאללה וכוח קוץ האיראנית, שהעבירה מיליוני דולרים לשימוש של גורמי טרור. מאז תחילת השנה ביצעו אנשי החיזבאללה, כוח קוץ וגורמים סורים שימוש במטבעות דיגיטליים כדי לקבל בדרך הזאת כספים מגורמים שלישיים לצורך שימוש והפעלה של גורמי טרור. בעיקר מדובר בחלפנים, מולם בוצעו עסקאות לא חוקיות ששימשו את ארגוני הטרור לפעילות שוטפת. בציר המימון אותו חשפנו מעורבים בכירים בארגון הטרור חיזבאללה, שנתונים
כבר היום לסנקציות אמריקאיות על עצם המעורבות שלהם בטרור, מה שכמובן לא יפריע להם לנסות ולפעול בדרכים עקיפות. מתוקף הסמכות שלי כשר הביטחון, הוצאתי צו שאפשר את תפיסת הכספים, החילוט שלהם והעברת הכסף אל קופת מדינת ישראל, ולמעשה גדענו לפחות בציר הזה את זרימת הכספים. כפי שניתן לראות, גם הפעם מאחורי מהלך הטרור עומד ציר שראשו באיראן, והזרועות שלו הולכות לכל רחבי המזרח התיכון, ולמעשה גם לאפיקים גלובליים בכל רחבי העולם. איראן היא המממנת, המאמנת והמפיצה של טרור כנגד ישראל, ולא רק כנגד ישראל, אלא למעשה טרור שפועל גם על אדמת אירופה, גם בצפון אפריקה, גם בדרום אמריקה, וניסיונות לפעול גם במקומות אחרים. דנתי על הדברים האלה לאחרונה, ממש אתמול, בפריז, בסלון האווירי, עם עמיתיי ממדינות שונות, ביניהם ארצות הברית, איטליה וגרמניה. אני מבקש להודות לכל הגופים שלקחו חלק בפעילות הזאת, אנשי המטה הלאומי ללוחמה כלכלית וטרור, משטרת ישראל, אגף המודיעין בצה"ל וגופי המודיעין הנוספים במדינת ישראל. כבר היום ניתן לראות את התוצאות בשטח. ממש באחרונה הכריזה הזרוע הצבאית של חמאס כי היא מפסיקה את איסוף התרומות בביטקוין. המשמעות היא שהם הרימו דגל לבן, בלשונם זה הפסקת איסוף תרומות. בשפה שלי יש חשש כבד לערוצי המימון של הטרור בדרך הזאת, וחשש לאלה שמממנים, וכתוצאה מכך הם לא רוצים לסכן את כספי הטרור ואת מקורות הכסף שלהם, והם הרימו דגל לבן כתוצאה מהפעילות שנעשית אצלנו במשרד הביטחון. ההכרזה הזאת היא תוצר ישיר של צו התפיסה אותו אישרתי בהמלצתכם לפני כחודש לעשרות ארנקים דיגיטליים ששימשו את החמאס. אנחנו נמשיך להוביל פעילות לאומית רחבה למאבק בתשתיות הטרור הפיננסיות של ארגוני הטרור ולפעולה כנגד פעילי הטרור שעומדים מאחורי התשתיות האלה. אני מוצא לנכון להודות לכם, לכל מי שלוקח חלק ושותף לעניין, וכמובן למי שמוביל אותו. And in this occasion I would like to appreciate what you are doing for us, the representative from all over the world, and to say to you that we are working against evil axis for the right reasons. Thank you very much.